ויאמר אל אדוני, בוירא השמיים ונויתיהם, רקע האורץ וצאצאיהו, ויסיין נשמה למלא ורוח להלכים בו. אני אדוני, כרוסיך בצדק, ואחזק בידך, ואת צורך, ואת אינך לבריסו, מאור גויים, נפקח, עיניים מברויס, להוציא ממסגר אסיר, מבייס כלא, יושב וחי, שחני אדוני, הוא שמי, וכבודי לאחר לו יתן, סילוסין, הפסילים, הורישנוי, סיני בואו, וחדושוי, סני מגין, וטרם תצמח, נו אשמיע אסכם, שירו לאדוני, שחדוש, תנסוי, בקצה אורץ, יוירדי היום ומלויים, ויושביהם, יישאו מדבור ואורו, חצירים, תשב חידור, יורוינו, יושבי סלע, מראי שורים, יצבח, ויוסים לדינוי, כבויד. וסילוסוי, בואים יגידו, אדינוי, כגיבוי רצה, כאיש מלחמה, יסויר כינו. יוריאף יצריח על אויביו יסגבור, רחשי סימי לו מחריש אספוק, כיוי לידו אפש, אוי ושף יוחד, אחרי הורים ובויס, וכל אסבום אויביש, ושמתי נהרויס לא איים, ואגמים אויביש, בואי לך תיברים. בדרך לא ידעו, בנציבויס לא ידעו, אדריכם עושים מחשוך, לפניהם לא הראו מעקשים למישור, אלה הדבורים. עסיסים ולא יעזבתים, נוסגו, חוירי וישו וישס, תבוי תחים, בפוסל. האומרים למעשיכו, אתם אלוהינו, החרשים, שמעו, והעברים הביטו לרויס, מעבר כי מבדי וחרש, כמלוכי אשלוח. מעבר כמשולום ועבר כעבד אדוני, רויס רבויס ולא ישמור, וכוח אוזניים ולא ישמו, אדוני חפץ למען צדקוי, יגדיל תוירו וידיר, והוא עמו בזוז ושסוי. הופיח בחורים כולם ובבותיך אלוהים, הוח באו, היו לובז ואין מציל משיסו, ואין אומר הושב. מי בוכם יאזין זויס, יקשיב ישמע לאחור, מנוסן עם שיסו, יקוין וישראל ויזזים, עלי אדוני, זו חותנו לוי, ולא יופו וידרוכב עלייך, ולא ישמעו, וסוי רסוי, וישפוי חלום חימו פוי, וזוז מלחמו, ותלעתיו מסביב ולא ידו, ותיבר בוי ולא יושים על הלי, ואתו, כה יאמר אדוני, בוי רחו יעקוי, ויצרכו ישראל, אל תירו, כי גאלתיכו, קרוסי ושמחו, ליאותו, כי סבויר במים, מתכו עוני, ובנהרויס לא ישטפוכו, כי סלך במויש לא יסיק קווה, ולהבוא לא יסיב ארבוך, כי אני אדוני אלוהיך, קדוש ישראל, מוישיך נוסעתי חופריך מצרים, פוש וסבות תחתיך, מאשר יוקר טוב עיניי, נכבדת טוב, אני אהבתיך, ותן אדום תחתיך, עולמים תחס נפשך, אל תירא, כי תכוני, ממזרח ובזרעך, וממערב הקבצך, אוי מעל הצפון תני, ולסימון, אל תכלואי, הביא עבוני מרוחוי, כובנוי סי, מקצה יורץ, כל אני קרוב ישמי, ולכבודי ברוסיב, יצרתי ואפסיסי, ויציאה מבר, ועיניים יש, וחרשים ואוזניים למו, כל הגויים נקפצו יחדיו, ויאספו לאומים מבוהם יגיד זויס ורישיינויס ישמיעונו יתנו עדיהם יצדוקו וישמעו ויאמרו אמס אתם עדיין ומד עיני ועבדי אשר בוחרתי למען תדעו וסאמינו לי וסבינו כי אני הוא לפני לא עיני צרל ואחרי לא יהיה